חדשות הלילה, תודה רבה שהצטרפתם אלינו, ראש חודש אדר, מי שנכנס אדר, שימו את המוזיקה, אנחנו שמחים. קצת הדתה בערוץ 20, ערב טוב, יאיר אוריאל. ערב טוב, חודש טוב. כתב חדשות 20 בדיגיטל, העורך הראשי של הדיגיטל, אבי גרינצייג, לילה טוב גם לך. לילה מבורך. יששכר זלמנוביץ', הכתב הפוליטי של כל ברמה, שימו לנו מישהו, חודש אדר שמח. תגבירו לנו קצת שירים, קצת לשמוח. מגיע לנו בתקופה הזאת, מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה. אנחנו היום בעוד תוכנית של חדשות הלילה, מעט מיוחדת ככה לקראת סוף השבוע, לקראת ראש החודש, חודש שבאמת מצווה עלינו העם היהודי לשמוח. אבל אנחנו גם נדבר על פוליטיקה ועל הקורונה, וכמובן שנהיה כאן עם כל התגובות לכל פרשיית בן ארי, חשיפת ה... תמלילים מתוך החקירה שלה ממש כאן הערב בסיפור המרכזי. ועכשיו, אתם יודעים, נעבור ממצב רוח של שמחה ורינה למשהו שאתם יודעים, אנחנו כבר עכשיו השעה 11:10. עד עתה, אף חבר כנסת לא הגיב לחשיפת התמלילים של המשנה לפרקליט המדינה, לאישה שהיא התובעת הראשית במשפטו של ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו. והשאלה היא למה? אנחנו באמת חשפנו כאן תמלילים שמעידים על דפוס פעולה לא פחות משדומה לאחרון העבריינים במדינת ישראל. הפרקליטה, אולי הבחירה ביותר היום במדינת ישראל, אומרת, אני לא יודעת, אין לי מושג, 32 פעמים במהלך החקירה שלה. יש לנו 120 חברי כנסת. אחד לא יוצא ככה לגנות, אחד לא קורא להתפטר. מוזר, דממה. שום דבר, לא מדברים. יאללה, סוף שבוע, יום חמישי, בוא ניתן לשבת להיכנס, ככה, אבל איפה אתם? באמת אני שואל אתכם, אתם לא מוטרדים? אובדן הדמוקרטיה? איך האישה הזאת יכולה לתבוע את ראש הממשלה? זה לא מפריע לכם? דממה. אבי גרינצייג, אתה ראית את החשיפה הערב, מה תגובתך? קודם כל, אני מאמין שחקים עוד יגיבו, עוד נראה הרבה מהם מגיבים לזה, ואני מאמין שעוד נראה את זה עולה לכותרות, את הסיפור הזה, זה סיפור מדהים, חשיפה... חשיפה הזויה בכל כלי מידה. הבנתי שבטוויטר... זה הנושא הכי לוהט כרגע, בשעה האחרונה, זה הרשת אף על זה. ועל 120 חקים ראית תגובה? 32 פעמים שאישה שם יודעת, אתה יודע, מבינה מה זה טקטיקה משפטית, והיא גם מבינה טוב תקשורת. ראינו בשנים האחרונות שהיא מבינה מצוין תקשורת. וגם חקירות, היא אמורה לדעת. והיא גם יודעת טוב מאוד שיש הדלפות מחקירות, זאת אומרת, היא אמורה לדעת שהדבר הזה יגיע לתקשורת, ובכל זאת היא בוחרת את הטקטיקה הזאת של להגיד, אין לי מושג, אין לי מושג, על שאלות הכי בנאליות, כמה שילמת לקבלן, האם יש חשבונית, אתה יודע, דברים באמת מביכים, ואני חושב שזה בלתי נתפס הדבר הזה. אז למי שלא צפה ולא יודע, אנחנו מיד נצפה בכתבה המלאה ששידרנו, אבל לפני כן, אני רק רוצה באמת להגיד משפט שראיתי אותו ככה בטוויטר. היא מכירה בעל פה כל כתבה בוואלה בעשור האחרון, אבל לא יודעת האם היא מקבלת שכר דירה על הנכס שלה. כל מילה נוספת מיותרת. בואו נראה את הכתבה הערב מתוך תמלילי החקירה של המשנה לפרקליט המדינה, ליאת בן ארי. יש לי תחושה קשה מאוד מכל המהלך הזה. תחושה של רדיפה ושל אכיפה בררנית ומטרידה, שנובעת מעניינים שאינם קשורים כלל בעיריית ראש העין או לענייני בנייה. נובעים ממניעים אחרים לגמרי. אני חושבת שמדובר בהדלפה מקוממת שרק מחזקת את תחושת הרדיפה והאכיפה הבררנית. יכולים לנחש מי אמרה בחקירתה את הדברים הללו? מדובר בלא אחרת מליאת בן ארי, המשנה לפרקליט המדינה לאכיפה כלכלית ופרקליטת מחוז תל אביב, שהיא התובעת של ראש הממשלה בנימין נתניהו. הדברים החמורים שמטילים ספק ביושרתם של שומרי סף וחוקרים נאמרו במהלך חקירה אליה זומנה בן ארי בפרשיית עבירות הבנייה שלכאורה ביצעה. לידי ערוץ 20 הגיע תיעוד בלעדי מחקירתה של בן ארי ושל בעלה אביב שואקי. פרט לתיאוריות קונספירציה על תפירת תיקים והתבטאויות של הרוב בן ארי ועמיתי המגדירים בשגרה כהסתה נגד שלטון החוק, עולה מהחקירה התמונה של חוסר שיתוף פעולה והתנערות מוחלטת של בן ארי ממה שאין עליו מחלוקת.
בנכס שבבעלותה בוצעו עבירות. המילים שחזרו על עצמן הכי הרבה בחדר החקירות הן אין לי מושג. החמישי לנובמבר, יום חמישי, השעה 10:06. חקירתה של בן ארי מתחילה. מי הבעלים הרשומים בנוסח טאבו? אין לי מושג. מתי רכשת את הנכס ברחוב אלוף הרב גורן? לא יודעת להגיד את התאריך. מתי נמסר לך הנכס? לא יודעת. מי משתמש בפועל בנכס? יש שם משפחה. לא יודעת מי, אין לי קשר איתם. נמשיך בחקירת בן ארי, ושימו לב לדפוס הפעולה. ליאת לא יודעת, לליאת אין מושג. מתי תוכנן הפיצול בנכס? אין לי מושג. מי המתכנן של התוכניות לפיצול הנכס? אין לי מושג. יש אישור הנדסי לזה? אין לי מושג. מי המהנדס שאישר זאת? פרטים עליו? לא יודעת, אין לי מושג. מי הקבלן שביצע את העבודות? הוא קבלן רשום? אין לי מושג. אם קבלן לא ביצע אותם, מי כן? אין לי מושג. כמה שילמת לקבלן? אין לי מושג. האם יש קבלה? אין לי מושג, לא התעסקתי בזה בכלל. מתי בוצעו העבירות המתוארות לאל? מתי בוצעו הפיצולים? אין לי מושג. מי העביר את התוכניות לקבלן המבצע? אין לי מושג. מי פיקח על הקבלן שביצע את העבודות לפיצול הנכס? אין לי מושג. האם המתכנן ביקר בזמן עבודות הבנייה? אין לי מושג. האם מישהו מבעלי המקצוע ביקש היתר לעבודות הבנייה? אין לי מושג, לא התעסקתי בזה אפילו לא לרגע. האם דיווחת לארנונה על פיצול הנכס? לא התעסקתי בזה. האם היה בדירה סוחר אחד או יותר? אין לי מושג. איכן הסוחר מחנה את הרכב? מאיפה אני יודעת? ממתי קומת המרתף מוזכרת כיחידה נפרדת? לא יודעת, אין לי מושג. מה הסכום הנקבע מכל יחידה? אין לי מושג. למי משולמת השכירות? אני מניחה שלנו, אין לי מושג. האם השכירות מדווחת לרשות, לארנונה? אין לי מושג. ממתי קומת הקרקע מוזכרת כיחידה נפרדת? לא יודעת. האם את מודעת לכך שהוא אוכל חלק מהמצב לקדמותו, אך לא לפי מה שצריך להיות בהיתר? לא יודעת, לא התעסקתי בזה. גם לאחר שהתערבת כי פורסם בתקשורת? אביב אמר שהחזיר את המצב לקדמותו. לא בדקתי, רק וידאתי שזה בוצע. האם מאז הביקורת האחרונה בוצעו שינויים נוספים בנכס? אין לי מושג. האם עדיין קיים קיר חוצץ בין קומת המרתף לקומת הקרקע? אין לי מושג. לא מעניין אותך לבדוק? לא מכירה ולא יודעת. את מודעת לכך שהמצב לא חזר לקדמותו? אני אומרת לך שזו עובדה. מה יש לך לומר? לא מודעת לכך, צר לי. וכעת לשאלה והתשובה שאולי מתמצתת את דבר העבירה בצורה הטובה ביותר, החוקרת שואלת את בן ארי, האם תכננת להוציא היתר בנייה כחוק? באיזה שלב? ובן ארי עונה את התשובה הבלתי צפויה והתמועה הבאה. ברגע שהייתה פנייה מהתקשורת, ולצערי, לא מהעירייה. ואם למישהו היה ספק בתמימותה של בן ארי, השאלה והתשובה הבאה, יסירו אותה כנראה לחלוטין. החוקרת שואלת את בן ארי, האם ידוע לך שאת צפויה לעונשים בחוק עקב כך שפעלת בניגוד לחוק התכנון והבנייה על כל המשתמע מכך? ובן ארי עונה במילה אחת, כן. בהמשך החוקרת מביעה פליאה ומתיחה בבן ארי. ברכישת הבית את לא מעורה. את רכשת בית, לקחת משכנתה. את לא מעורה בפרטים? נכון, יש לי בן זוג. הוא מעורה בפרטים. אני עסוקה. כאן החוקרת מפרטת בפני בן ארי את העבירות והחריגות לפי ביקורת שבוצעה בנכס על ידי מפקח בנייה, ולסיום שואלת את בן ארי, את מודעת לחריגות הללו? מדוע ביצעת אותן? בן ארי משיבה, לא מודעת ולא יודעת. החקירה ממשיכה. את מודעת לכך ששמך מופיע בעמותה, שבין היתר הנכס רשום על שמך? אני לא בטוחה שאני מופיעה בעמותה. אין לי מושג. הצלחתם לעקוב אחר מספר הפעמים שליאת לא יודעת? שלליאת אין מושג? לא פחות מ-32 פעמים. וכעת לדובדבן, 3 שאלות פשוטות, 3 תשובות שונות. 2 של בן ארי ואחת של בעלה אביב. החוקרת שואלת את השאלה הבאה. ממי רכשת את הבית? לא התעסקתי בזה, אין לי מושג, רק בן זוגי התעסק בזה. ידעתי שהוא רכש מגרש לבנייה, ומעבר לא ידעתי שום דבר. ובהמשך, הסתירה. הבית נקנה בקבוצת רכישה. לא היית מעורבת בכך? ידעתי שאנחנו עומדים לרכוש את המגרש, ועומדים לרכוש את הבית. הלכו לבנק לאומי לקחת משכנתה לבנות את הבית הזה. אז ידעה או לא ידעה? יממה קודם לכן בחקירת בעלה אביב נשאל שאלה דומה. ותשובתו לאלן.
אביב, ממי רכשת את הבית שברחוב אלוף הרב גורן? לא רכשתי את הבית, הצטרפתי לעמותה שמתפקידה להקים שכונה ואני חלק ממנה. לא רכשתי את הנכס. בן ארי בתחילה לא התעסקה ברכישת הבית, אין לה מושג. בהמשך החקירה יש לה מושג והיא יודעת. כאשר טוענת שהלכה עם בעלה לבנק לקחת משכנתה לבנות את הבית. ובעלה, הוא בכלל טוען שלא רכש את הבית. בן ארי, חשוב להזכיר, הייתה חברת הצוות לחיזוק תואר המידות ברשויות המקומיות, כאשר מונתה על ידי היועץ המשפטי לשעבר, יהודה ויינשטיין. האם יש כאן תואר או מידות? תוכלו לשפוט בעצמכם. אני רואה הרבה מאוד בדיחות שכרגע רצות ברשת החברתית, אבל האמת שזה ממש לא מצחיק, זה אפילו עצוב מאוד. שזאת האישה שנושאת באחד מהתפקידים הבכירים ביותר כרגע במערכת המשפט הישראלית. את זה צריך להגיד. אחר כך, אל תתפלו שהאמון במערכת המשפט נמצא בשפל המדרגה. זאת האישה שנבחרה לתבוע את ראש ממשלת ישראל בשלושה תיקים שונים. כעת אנחנו נגיד שלום ולילה טוב לעורכת הדין כנרת בראשי. שלום. שלום ולילה טוב. אז את צופה בכתבה, ומה התחושות שלך? אני מכירה את הפרטים, אני יודעת אותם מלכתחילה, ו... תראה, מה זה עניין של תחושה? יש פה אישה שנמצאת בתפקיד בכיר בפרקליטות, בפרקליטות. היא אכן מנהלת את, את התביעה כנגד ראש הממשלה ועוד שני נאשמים. היא טוענת שבנימין נתניהו הפר אמונים כשהיא למעשה הפר אמונים, ושיבשה הליכי חקירה. לפי הנוסח של התשובות שלה בחקירה, אפשר ללמוד שמי שהכין אותה לחקירה היה מנדלבליט, כי זה מאוד מאוד מתאים לחקירה שלו בפרשת הרפז. כל דבר הוא לא ידע ולא שמע ולא ראה ולא מכיר. ההתנהלות של האישה הרורייתית, היה צריך רק לשאול אותה שאלה אחת, האם קוראים לה ליאת בן ארי? אני מניחה שהיא הייתה אומרת, לא יודעת. אין לי מושג. אין לי מושג, אני לא יודעת מאיפה לי לדעת, אבל יש פה באמת, יש פה התנהלות שערורייתית. קודם כל אמרת שהיא חשבה, איך היא לא חשבה שהדברים יגיעו לתקשורת או מישהו מהפאנל שם. אז אני רוצה להגיד לכם שלא היה ברור שחנוך עוז יקבל את הדברים. ניסו בהתחלה לא לאפשר לו לקבל את חומרי החקירה על מנת להגיש ערעור, כדי לא לחשוף אותו לשערורייה הזו. אבל אנחנו ניסחנו מכתב, זאת אומרת, את הפנייה שלו, בצורה שלא משתמעת לשני פנים, ובסופו של דבר הם העבירו את חומרי החקירה כנדרש על פי דין וכמתחייב על פי דין. זאת אומרת, והיא גם כן לא צריכה להיות מוטרדת שזה מגיע לתקשורת, יש לה מספיק שופרות בתקשורת, מנצח עליהן גליקמן, הוא... הוא ידאג להגיד לכולם שזה שיות וזה בולשיט, ועל אף שתציגו מסמכים חתומים, על אף שתציגו מסמכים חתומים בידי התביעה, הוא ימצא לנכון להגיד שאתם מזייפים. כן, עורכת הדין בראש, אני רוצה לנצל את הנוכחות שלך איתנו, ובאמת לשאול אותך, כרגע כאשר באמת נחשפים הדברים שמעל כל ספק, גם בעין בלתי משפטית, הם נראים חמורים ללא ספק, מה באמת אפשר כרגע לפעול? מה הסנקציות? להתפטר, ברור שהיא לא תתפטר, אבל מה ניתן כרגע לעשות? אני גם לא רוצה שהיא תתפטר. אתה יודע למה? אני רוצה שהיא תעמוד בדיוק במבוכה גם של תיק 4000 ושל תיק 2000. האישה שנלחמה על תיק 4000 צריכה לעמוד ולנהל את תיק 4000 וגם את תיק 2000, כדי להיות מספיק נבוכה כדי לעשות את זה. כי אנחנו צריכים להיחשף למי עומד בדרגים הבכירים בפרקליטות, וצריכים לשאול את עצמנו איך הם נבחרים. כן, יש לנו מעט בעיות קליטה, אבל אולי... וכל הגורמים המתאימים, שהם אלה שאמורים לבדוק... עורכת הדין בראשי, אני מקווה שאת שומעת אותי היטב, אני רק באמת רוצה לשאול שאלה אחרונה. איך באמת האישה שכפי שנכתב כרגע ברשת החברתית, מכירה אולי כמעט כל כתבה שקשורה בראש הממשלה בוואלה בכמה שנים האחרונות, לא יודעת מי משלם לה שכר דירה על נכס שבבעלותה? היא משקרת? האישה הזו מצפה לדעת מה ראש ממשלה שמנהל מדיניות עולמית ומנהל מדיניות מקומית, בינלאומית, ואת כל מה שהוא עושה במשך השנים, ביטחונית והכל, היא חושבת שהוא אמור לדעת כל כתבה בוואלה סלב.
אבל היא לא אמורה לדעת כמה כסף נכנס לה לבנק, ממה היא מרוויחה, כן. ואיזה מיסים היא מעלימה. רק נגיד שמדובר ב-12,000 שקלים לפי דרישתם. לפי מה שהבעל של האביב שווקי פרסם ביד 2, הוא בעצם ביקש על שתי הדירות שבבעלותם, סכום מצטבר של 12,000 שקלים. אם באמת ליד בן ארי לא ידע שזה הסכומים שמתגלגלים בחשבון הבנק שלה, לדעתי יש פה כבר עבירה נוספת. עורכת הדין כנרת בראשי, תודה רבה ששוחחת איתנו. שיהיה לילה טוב. תודה רבה. אז אנחנו ממשיכים. אני עובר אליך, יאיר אוריאל, ככה במשפט לגבי הפרשת משפטים הזאת. כן, תראה, באמת מצחיק מצד אחד, זה לא מצד שני, לי בכל זאת התגנבה על הלב, וזו תחושה לו שראש חודש אדר, והדבר הזה הגיע ככה לשמח את כולנו, אין לי מושג ששורף עכשיו את הרשתות החברתיות באמת, כפי שדיברת קודם. זהו, זה ככה לגבי הדבר הזה, מעבר לזה, יחשוב כל אחד עם עצמו, כל מי שפעם שכר דירה, כל מי שפעם הזכיר דירה, האם יכול להיות מצב שאישה לא יודעת, ורק בן זוגה יודע בכלל כמה שווה דירה. אגב, שאלה שאותי מאוד תפסה זה כמה עלתה הדירה. היא הלכה לבנק, חתמה על משכנתה, אבל אין לה מושג כמה עלתה הדירה בכלל. זה עוד דבר שהוא ככה. חד וחלק. יששכר זלמנוביץ', הכתב הפוליטי של קול ברמה, אנחנו כבר נעבור לנושא הבא. אנחנו נמצאים 40 ימים לבחירות לכנסת ה-24. עושה רושם שהפעם לאף אחד אין מושג, אף אחד לא יודע מה יהיה ב-23 למרץ. תראה, אני חושב שדווקא בשונה מפעמים קודמות, אנחנו, המצב די יותר ברור. זאת אומרת, אנחנו כן כרגע נמצאים בשלב שבו תמונת הגושים נמצאת כרגע כביכול ללא הכרעה, אבל דווקא לימין ולנתניהו, הוא נמצא לדעתי במומנטום מעולה ממש. לימין יש כמעט 61, בחלק מהסקרים אפילו יותר מ-61. אני רוצה להזכיר לכולם שבשלוש מערכות בחירות האחרונות, נתניהו עמד על 58 מנדטים רק 3 ימים לפני הבחירות, וכרגע נתניהו 40 יום לפני הבחירות כבר עומד על 62, מפה הוא יכול או לעלות, או להתפוצץ ללמטה. אני אוסיף משהו, אני אגיד לך, תראה, יש הרבה משתנים במערכת בחירות, וברור שעד הדקה האחרונה לא יהיה באמת דרך לעמוד אותם, ואנחנו זוכרים שגם מתגמים בליל הבחירות לא תמיד קרובים למציאות, תלוי מה יקרה במגזר הערבי, מה יקרה באחוזי הצבעה בכלל, האם יפתחו את השמיים, האם יש איזשהו זעם בימין, האם יהיו מפלגות שמאל שלא יעברו אחוז חסימה, המון משתנים פתוחים. אבל בסופו של דבר, אני חושב שאם אנחנו חושבים דבר אחד גדול שצריך לעקוב אחריו, ועליו יקום או ייפול שלטון הימין פה, זה הנושא של החיסונים. כן. כי אם נגיע למסה קריטית של מתחסנים בחיסון שני, ויתחילו לפתוח את המשק, ואנשים ירגישו שניצחנו את הקורונה, שישראל הראשונה בעולם לנצח את הקורונה, יש לנתניהו סיכוי גבוה מאוד להשיג את ה-61 ויותר, לגוש הימין אפילו ארדקור, זאת אומרת, אפילו בלי שר ובלי בנט. כן. וככל שחלילה מספרי המתים יעלו, ויהיו כל מיני תופעות של אנטי-חיסון וכאלה דברים, זה יפגע בזה. אהבתי מאוד את המסה קריטית. אני לא שמעתי אף אחד ממתנגדיו של נתניהו שאומר... לכו להתחסן. עם ישראל, לכו להתחסן. אני כן שמעתי, אבל גם גידון וגם בנט אומרים בכל מה שמאמקים אותם... כשמצמידים אותם להכירים אקדח, אז הם אומרים לך, לכו להתחסן. נכון, נכון, אני צודק שאין פה... ומסייגים, שמעת את יפעת שאשא ביטון היום? נכון, יפעת שאשא ביטון באמת לא בסדר. הממשלה צריכה לתת את המידע, אם זה לא בטוח... כן, יפעת לא בסדר, אין ספק. אני אגיד לך שוב פעם. יפעת שאשא ביטון לא מעניינת אותי, אני שואל שאלה. לא, אבל היא מייצגת מגמה. רגע, נכון, היא מייצגת מגמה. אני ואתם מקבלים מדי יום מספיק הודעות לתקשורת מכל פוליטיקאי במדינת ישראל. מי ממתנגדיו של נתניהו הוציא הודעה, לכו להתחסן. לא, תזכירו לי, אני מבקש. אני רוצה להגיד את זה. אני לא זוכר אף אחד שהוציא את הודעה, אתה יודע מה? אף אחד הוציא הודעה. לא, הם מצרפים את זה לפעמים באיזה אלגנטיות כזאת. כמה הודעות ביקורת הם הוציאו? כמה הודעות ביקורת הם הוציאו? בלי סוף, אבל אני רוצה להגיד משהו. יש כזה כביכול תופעה שרוצים להגיד, שמתנגדיו של נתניהו כביכול מנסים למנוע את החיסונים. זה לא נכון. כן. זה לא נכון. הם רוצים שעמודת המתים תתפס. ככל שהמספר המתים יעלה, יש להם יותר סיכוי לקבל מנדטים. זה לא נכון, אולי הם לא מעודדים, אולי הם לא מעודדים אקטיבית ללכת להתחסן, אבל הם לא מונים אנשים. הם צריכים, הם נהנים וחיים מספירת המתים. אתה מסכים עם זה, יאיר? תמונות של חיסונים, תמונות של חברי כנסת מצד שמאל של המפה שמתחסנים, כמו שכל... בודדים, בודדים. רגע, יאיר, אתה מסכים עם מה שאבי כאן אומר, שהם פשוט, אני לא רוצה להבט... חיים מהמתים, זה הכי רע שיש להגיד את זה, נראה קצת קשה. זה ככה, זה פשוט ככה. תראה את הספירה בתקשורת של ה-5,000 מתים, איזה ציפייה, שבוע שלהם, אנחנו מתקרבים ל-5,000 מתים, כאילו זה איזה אירוע שצריך לחגוג אותו חלילה. אני לא מסכים, אני חושב שלשימו מה שנקרא, למרכז את כל השמאלנים, או כל מתנגדי נתניהו, ככאלו שנהנים מזה. לא כולם, לא אומר שהם כולם יושבים ואוהבים את זה, אבל זה המאפיין הגלובלי, ולכן הם נמנעים מזה כולם. אני מסכים עם אבי, אני מסכים עם אבי שהיינו
רוצים לראות את התקשורת, בעיקר אתה רוצה תקשורת המובילים, ואתה רוצה טלוויזיה, בדיוק כמו של סופרים את המתים, סופרים כל מתחסן, ומעודדים. ובעיקר פחות במה לתיפוסים כמו אשרו ואמנון יצחק וכל מיני כאלה. בסדר, נכון, אני צודק, אבל תגיד שבסופו של דבר אנשים, גם שמאלנים, רוצים לחיות. והם הולכים להתחסן ומתחסנים, וגם בתל אביב יש הרבה מאוד מתחסנים, כן. וגם בעוד מקומות. חברים. זה השמה החמורה יותר מדי לדעתי. ברשותכם, הבאנו לכאן את יאיר, אתה באמת היום פרסמת בדיגיטל של ערוץ 20, את כל נושא הכחשת החיסונים, לרבות אותם רבנים גם שמדברים על כך, אתה עם הפרטים. כן, אז קודם כל, ההקשר הכללי שכולנו כנראה מכירים ויודעים אותו וכואבים אותו גם, הוא שמדינת ישראל במבצע החיסונים, שבאמת עדיין בכל העולם הוביל ומדברים עליו בכל העולם, עם זאת, אנחנו נמצאים בעתה של כבר שבוע ויותר, כאשר בסי הגענו למצב של 500,000 חיסונים ביום, זה מספר דרמטי בכל קנה מידה, אבל צריך לדעת, בנתונים המעודכנים של משרד הבריאות, אנחנו נמצאים ב-110,000 חיסונים ביום פחות. כלומר, היום אנחנו בכ-140,000 חיסונים בסך הכל. נתון שהוא באמת מדהיג, וכל מה שמשרד הבריאות עשה, לפתוח, להוריד עוד ועוד את גיל החיסונים, עד לפתוח לכל האוכלוסייה, כל זה עדיין, אנחנו רואים, לא מצליח להעלות בחזרה את החיסונים האלה, okay. וכולנו יודעים שפתיחת המשק תלויה בהם. המבצע הזה באמת מדהיג, ואנחנו רואים ניסיונות מכל הכיוונים, חלקם מאוד מעניינים, חלקם אפילו על גבול הדרמטיים ובעייתי משפטית, וחלקם, אין מה לומר, משעשעים. אנחנו... בשורה משמחת, אבל היום, okay. בעיר בני ברק, לילה ירוק. היום, הלילה יש לנו לילה ירוק בבני ברק. מי שלא ראה את זה, לכו תחפשו, תסתכלו. מבצע מדהים, אני חושב, של עיריית בני ברק, שלא פחות ולא יותר, מחלקת מנות שונט. ליל שישי, למי שמכיר את המושג. אבי, במשפט לפני הפרסומות, במשפט. זה שתי פרטים. קודם כל, זה כבר תפס טרנד. יש לי חבר שיש לו מפעיל איזה צ'ונטייה כזאת, אז כבר הודיע, הוציא מודעה היום שהוא מחלק כבר לחמניות חינם למי שמחוסן וכן הלאה. וזה טוב, כי זה מכניס למודעות הנושא של החיסונים. ועוד משהו, מלבד בני ברק, ברוב הישיבות הגדולות יש כבר מבצעים נקודתיים לחסן את כל בחורי הישיבות באופן מלא. יהודה שלזינגר, מכין חמין, ככה קוראים לזה ביהודי מרוקו. אנחנו צ'ונט לא מכירים את המילה הזאת. בהחלט מרגש. אני רוצה להגיד על זה מילה אחת, אני חושב שהעניין הזה של הצ'ונט רק מוכיח שמשרד הבריאות מגלה מה שנקרא חדשנות, והוא קצת מרענן את המערכת ובעצם נכנס למיינסטרים החרדי ומדרבן אותו לצאת. אבי הזכיר מילה מאוד חשובה, של בעצם להכניס לתודעה שצריכים ללכת להתחסן. העניין של הישיבות זה עניין סופר סופר חשוב, כי הציבור החרדי לפעמים, בגלל שהוא נמצא, אתה יודע, בבני ברק ובכל מקומות שלו, הוא לא יסע למקומות רחוקים לעשות חיסונים. להביא את החיסונים אליהם, זה הפתרון הכי טוב שיכול להיות. אבי גרינצייג, תודה רבה. יששכר זלמנוביץ', שאיר אוריאל, תודה רבה לכם שהייתם איתנו כאן בחלק הזה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה פאנל הפרשנים של ערוץ 20, חרדי שעושה מעשים טובים לכלל עם ישראל, גם בארצו וגם בגולה, כמובן גם פסוקו של יום ועוד הפתעות, אל תלכו לשום מקום. חדשות הלילה, תודה רבה שחזרתם אלינו. כעת, פאנל הפרשנים, לילה טוב לאלי חזן ומעיין סמון. לילה טוב, לילה טוב לצופים. אז שניכם מומחים ליחסי חוץ. אלי, אני רוצה להתחיל איתך. מדוע ג'וי ביידן לא מתקשר לבנימין נתניהו, בניגוד לטראמפ, שכבר בתקופתו הראשונה בבית הלבן הגיע לביקור בארץ ישראל? קודם כל, אני סמוך ובטוח שביידן יתקשר. היחסים בין ישראל לבין ארצות הברית הם יחסים טובים, אפילו טובים מאוד. בניגוד לכל האנשים הסקפטיים, אני רוצה להזכיר שרק השבוע בית הדין הבינלאומי בהאג החליט שהוא רוצה לפתוח חקירה כנגד ישראל, ובניגוד לכל התחזיות, מי תמך בנו? ממשל ביידן, האמריקאים דחו את זה מכל וכל. ביידן יתקשר לנתניהו, כרגע זה לא בסדר העדיפויות, משום שהוא צריך להתעסק בדברים אחרים. יש גם מי שמנסה ללבות את חילוקי הדעות, סבלנות, זה יגיע וזה יגיע בזמן. מעיין, אני לתחושתי קצת מרגיש שימי אובמה חוזרים ומשחקי האגו בין נשיא ארצות הברית לראש ממשלת ישראל, גם הם. בדיוק, אלל, אני גם מתקן אותך, זה לא משחקי אגו. משחקי האגו היו בממשל אובמה הקודם, אנחנו כרגע בשלב הנקמה. אובמה יודע בדיוק איפה הנקודות הכואבות של ישראל ואיפה הנקודות הכואבות של נתניהו, ושלא תטעו. ג'ו ביידן הוא בובה. מתחתיו יש את קמלה האריס שתהיה נשיאה בעוד כשנה עד שנה וחצי. למה? כי ג'ו ביידן לא יוכל להמשיך, זה לדעתי גם התכנון, הוא לא יוכל להמשיך, הוא מבוגר מדי. אני לא רואה אותו ממשיך.
מעבר לזה, שימו לב לכל הבכירים שהיו אצל אובמה, כולם, ללא יוצאים מן הכלל, חזרו לעבוד בממשל ביידן. אין אף אחד שלא חזר לסידור עבודה. צריך להבין דבר מאוד פשוט. אתה דיברת, אלי דיברנו קודם על הנושא של בית הדין הבין-לאומי. רגע, אלי, אתם מדברים ביחד? מעיין, השנה 2021, ישראל במצב מבחינה בינלאומית הרבה יותר טוב ממה שהייתה בשנת 2015, גם 2017, יש לה בני ברית, יש לאמריקאים אינטרסים יחד עם ישראל, שיתופי הפעולה בינינו לבין האמריקאים הם שיתופי פעולה בלתי הפיכים במגוון תחומים, באין ספור דברים. אני אתן לכם דוגמה אחת מעניינת, ישראל עומדת לשלוח עוד אסטרונאוט לחלל, כחלק משיתוף הפעולה האמריקאי הזה. כלומר, גם אם יש חילוקי דעות עם ביידן... בני גנץ הולך לחלל? כן. גם אם יהיו חילוקי דעות עם ביידן, ויהיו חילוקי דעות, אני לא הייתי מתייחס לזה כאל שבירת שבר. ממש לא. זה לא שבר, אלי, אני אסביר, אני אחדד. זה לא שבר. ג'ו ביידן כרגע והממשל שלו ינסו לעשות את מירב הנזק לנתניהו, מינימום הנזק לישראל. מעיין, אני אשמח, מעיין, אני אשמח לשמוע ככה לסיום את דעת שניכם. אני מתחיל איתך, מעיין. הסקרים לאחרונה מנבאים שיכולה לקום ממשלה של ליברמן, בנט, לפיד, שר, מרץ, העבודה וכחול לבן. תראה, אני לא נביא, אני גר אגיד לך את זה ככה, בהסתמך על מערכות הבחירות הקודמות. עד שבועיים לפני הבחירות, נתניהו מתרסק, אוקיי? תמיד, בכל הסקרים נתניהו מתרסק, שבוע לפני, לפני איסור פרסום הסקרים, נתניהו מתחיל להמריא. זה נועד כדי למנוע את קמפיין הגבל של נתניהו, כדי לסרס אותו. זה הולך לקרות, זה היה, זה יהיה בעתיד. לא להאמין לסקרים האלה, הם לא אמינים לחלוטין. אלי? אני אמשיך את דברי מעיין ואני אומר לך את הדבר הבא. בסוף, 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 תלוי איזה צד של המפה הפוליטית ימצא את הקולות. האם צד של תומכי ביבי או צד של מתנגדי ביבי. מי שימצא את הקולות באופן המקסימלי הוא זה שינצח. ככה אני רואה את זה לפחות. כן. נשאלת השאלה כמה מפלגות לא יעברו את אחוז החסימה ומאיזה צד של המפה הפוליטית. כן, זה לא סופק. אני חוזר, אני חוזר ואומר על מה שאמרתי גם לא מזמן. יהיו שלושה גושים, לא תהיה קואליציה. נתניהו הולך לנשיאות. תרשמו את זה. אני מעיין, אבל אני בהחלט חושב שכרגע האדישות שניכרת בקרב מצביעי הליכוד יכולה מאוד להיות באוכריו ביום הבוחר. וכמובן שמעל הכל מרחפת מגפת הקורונה, והמצב התחלואתי שיהיה בשבועיים הסמוכים לבחירות, הם אלה שיתו את הבחירות. במידה והערכת אמן, שעד היום לא פספסה, תתממש, במצב התחלואה בתחילה ובאמצע חודש מרץ באמת תהיה חסרת תקדים ויוצא דופן בגלל שלא מספיק אזרחי ישראל מתחסנים ובגלל שיצאנו מהסגר, אנחנו בהחלט חוששים להמשך שלטון הימין. אלי ורד, חזן, מעיין סמון, תודה רבה לכם. תודה, לכו להתחסן. אלה טוב, חודש טוב לכולם. חד וחלק. לכו להתחסן. הפסקת פרסומות קצרה ומיד לאחרה אנחנו כאן בחדשות הלילה החלק האחרון. אל תלכו לשום מקום. חדשות הלילה, תודה רבה שחזרתם אלינו, וכעת נאמר שלום למאיר קווין, מנכ"ל עמותת רפואה ושמחה. שלום. שלום וברכה, לילה טוב, מה נשמע? בסדר גמור, מאיר, אנחנו בהחלט ככה קיבלנו את התמונות והסרטונים של כל מה שהעמותה שאתה עומד בראשה עושים, ובהחלט התפעלנו. בוא ספר לנו ככה על נפח הפעילות. התמונות שאנחנו רואים עכשיו, זה חלק מהפעילות שלנו למען חולים ומבודדי הקורונה. זה פרויקט שאנחנו קוראים לו פרויקט עידוד בבידוד. ראינו שאנשים מתמודדים עם קושי נוראי בעודם נמצאים בבידוד. יש טעות מאוד נפוצה שאנשים חושבים שבידוד זה משהו שנמשך 9 או 14 יום. זה טעות גדולה מאוד. משפחות שבהם ישנם ילדים, משפחה כזאת יכולה להיות בבידוד גם חודשיים. ילד נדבק, מבריא, עד שהוא כבר מבריא, ילד נוסף נדבק, ופשוט לקחנו על עצמנו יד לעמוד לימינם של כל אותם משפחות עם ילדים, ולהקל עליהם את השהות בבידוד. כן. צריך להבין שאנחנו בעיקר מתעסקים עם מה שנקרא, אני קורא לזה טרגדיות כפולות. זאת אומרת, משפחה שגם ככה מתמודדת עם ילד מהחינוך המיוחד, וכעת גם מתמודדת עם קורונה,
ואתה צריך להבין קושי כזה של משפחה שנמצאת עם ילד בחינוך מיוחד בבית, שלא מבין בכלל למה הוא סגור בבידוד, לפעמים ילד הופך להיות מאוד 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 מורכב. מאיר, אנחנו מבינים ששיטת הפעולה שלכם היא עבודה עם מעל ל-1,000 קבוצות וואטסאפ. נכון, זה ככה מתבצעת החלוקה. זאת אומרת, אנחנו בעצם עובדים בשלושה מישורים. המישור הראשון זה אין ספור אנשים מעם ישראל שבעצם תורמים, אם זה ממתקים או משחקים או כל מיני דברים אחרים. המישור השני, אחר כך אנחנו מביאים את זה ומתנדבים שאורזים את כל אותם אלפי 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 חבילות שראינו. והמישור השלישי זה רשת של קרוב ל-1,000 קבוצות וואטסאפ שמחלקות את החבילות על הדלתות בכל רחבי הארץ. רק שנבין מספרית, אנחנו מתקרבים ל-140,000 חבילות כמעט בכל עיר ובכל יישוב בישראל. קשה למצוא עיר או יישוב בכל רחבי מדינת ישראל, כולל כל יישובי יהודה ושומרון ובקעת הירדן, קשה למצוא יישוב שעדיין לא היינו בו. מאיר, לסיום, כאשר אתה שומע ביקורת כלפי האוכלוסייה החרדית וטענה שהם למעשה לא תורמים לחברה הישראלית, איך אתה מרגיש ברמה האישית? אני חושב שהקורונה הביאה עלינו תסכול מאוד מאוד גדול, וישנם אנשים שמחפשים ככה את מי להאשים. אז אנשים טובים יש מכל המגזרים, ברוך השם, במסגרת רפואה בשמחה, שהיא אמנם עמותה בהנהלה חרדית, אבל מתנדבים אנשים מכל המגזרים, ועם ישראל שופך את הלב ברחובות אחד למען השני. אני בכלל נמצא במקום של לשפוט או להאשים אף אחד, יש אנשים שהקורונה מביאה אותם למצבים של תסכול ולהאשים, הם אנשים שמפירים את ההנחיות, יש מכל הכיוונים. מה שאני רואה בעשייה היומיומית שלי, שהיא קרוב ל-20 שעות ביממה, אני רואה את עם ישראל מסתובב ברחובות ושופך את הלב כמיים אחד למען השני, ואני לא מאמין שיש עוד עם בעולם שמתנהג. ללא ספק. מאיר קווין, תודה רבה לך ששוחחת איתנו, וישר כוח על כל הפעילות המבורכת. שבת שלום. וכעת לסיום פסוקו של יום, לילה טוב ליוסלה ברגמן, שלום. לילה טוב הלל, ערב שבת שלום. אז אתה עם ראש חודש טוב, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, אתה עם הפסוק, בוא ספר בזמן שנותר לנו איזה פסוק בחרת. אוקיי, פסוק השבוע כתוב בפרשת משפטים, יש לנו את ההגדרה של עין תחת עין, שן תחת שן, שכאילו התורה אומרת, אתה הקטע מישהו, אתה מקבל, אתה חוטב בחזרה את אותה מכה, מה שאתה נתת לחבר שלך. אני רוצה לקשר את זה לפוליטיקה, כאילו שאנחנו נמצאים באמצע מערכת בחירות, ששני מפלגות מתוך גוש הימין, אחד מהן מגדירה את עצמה שהיא לא תשב תחת הממשלת ימין, שהיא היום עומד בראשה שזה הליכוד, צד שני, יש עוד מפלגה שעדיין מתלבטת, מחכה לתוצאות. ומי המפלגות? זה מפלגת ימינה של נפתלי בנט, ומפלגת התקווה החדשה של גדעון סער. ומה עם ישראל ביתנו? ישראל ביתנו כבר, לא יודע אם אפשר להגדיר אותה עדיין כמפלגת ימין. היא כבר בשני מערכות הבחירות האחרונות, חוץ מהמערכת הראשונה שכבר עברנו כמה בחירות אחר כך, היא כבר מאז כבר לא בדיוק מוגדרת כמפלגת ימין. אפילו שהם עצמם כן מגדירים את עצמם כימין. אבל בוא נלך למילה של הפסוק של השבוע. הסיבה ששני המנהיגים של המפלגות, אם זה נפתלי בנט, אם זה גדעון סער, אם זה גדעון סער, לא מצהירים שהם הולכים ללכת מתחת בנימין נתניהו ומתחת שלטון הליכוד, זה שזה ממשלת ימין, זה סיבות תשיעות, שאחד נתניהו לא נתן תפקיד שר, אחד נתניהו לא הכניס אותם תחת בקואליציה שהיה לנו עכשיו. האם בזה שהם לא נכנסים לממשלת ימין, שיכול להקים פה ממשלת ימין על מלא, האם זה אפשר להגדיר אותה כמו הפסוק בפרשה שזה שן תחת שן? נתניהו נתן להם, אז עכשיו הם רוצים לנקום בו. אבל מצד שני, בפרשה שן תחת שן, זה לא בדיוק עין תחת עין, זה לא כל המחנה השם, זה רק הבן אדם הספציפי, מי שנתן מכה, השני חוטב וחזרה מכה. כן. אבל יוסלה, פה, כן. זה יכול להיות מכה לכל גוש הימין. יוסלה ברגמן, בהחלט פרשנות מעניינת לפסוק שבחרת ככה, קישרת את זה למצב הפוליטי, ואנחנו מודים לך מאוד ומאחלים לך שבת שלום. שלום, ראש חודש טוב. חדשות הלילה, אנחנו סיימנו עד כאן. תודה רבה שצפיתם. וכמו בכל יום חמישי, אם פתחנו ככה את המשדר בהדתה, מי שנכנס אדר,
נסיים אותו באהבה, בציונות, וקצת בפטריוטיות כלפי מדינת ישראל היקרה לנו, ולכוחות הביטחון ששומרים עלינו ככה סביב השעון, גם בלילה, גם כשקר, גם כשחם. תשמרו על עצמכם, אנחנו אוהבים אתכם מאוד. לילה טוב ושקט.